היי חברים, מה קורה? כאן שירלי מישראל, נמצאת בדאלאס, טקסס, במקום מאוד מאוד מעניין. למעשה אני נמצאת בטירה של מולטי מיליונר, ומכירים את הקטע הזה שאומרים שכסף לא גדל על העצים? אז הנה בדיחה קטנה של אנשים שכן יודעים לעשות כסף, ויש להם בעצם עץ כסף כאן ממש. אז מסתבר שכסף כן גדל על העצים, פשוט צריך לדעת איך לקטוף אותו. אז תודה לכולם.